שלום לכולם, קוראים לי רובי וברוכים הבאים למפת ההלווין של טנקי אונליין. והיום אני הולך להראות לכם את המפה ועוד דבר אחד נראה לי שיש לי חדש. בואו ניכנס לגארג' וכבר גולד, אבל אני אראה לכם קודם כל שקניתי את זה. זה שפה למטה, אתם עוד שנייה תראו, ויש לי ריילגן M4 שזה יפה לדעתי. אז מה שהדבר שקניתי עושה הוא אני יכול לראות שתי יריות בבת אחת, אחרי זה נגמרת לי המחסנית, ואז אני אתן את זה מחדש. הסיכוי שלי לתפוס גולד הוא נמוך כמו לא יודע מה. תסתכלו, אני פשוט הורג אותם על ימין ועל שמאל. כמובן שהגולד היום שלי, כי אני רורי ואני מצלם סרטון, ואני בלאגים. כן, כי יש המון על הסרברים של טנקי, בואו נעשה עוד כל מיני הסברים. לגיטימי, מה אני אגיד לכם? קיצר, בסדר, לאגים, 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 אבל כל השאר נהנים, you know. יש פה מלא. אוברדרייבים שנופלים. מסתכלו באיזה מהירות אני הורג אותם. באמת אבל, הסיכוי של לתפוס גולד הוא נמוך. גם לא עם דיקטטור, גם לא עם כל השאר. עוד דבר. אני צריך הגנה מול המר גדולה. מה, אין לי פה כלום? אוקיי, יש לי. אז המר אפגרייד, בואו נלחץ כמה פעמים. לא יודע אם יש לזה הנחה, כנראה שאין, יש הנחה רק על לקנות את אלה, אבל אני באמת צריך. לא נשארו לי הרבה, אז לא נשארו לי הרבה יהלומים. גם לא נורא. אני אעשה כלום, אני פשוט הורג אותם, חופשי. על ימין ועל שמאל. שיחקתי פה, כל קרב ששיחקתי פה ניצחתי מקום ראשון. בטח זה יהיה שינוי. ובגלל הגולדים הכל נהיה הרבה יותר פשוט. אוי אוי. פישלתי. בסה. טוב, הסיכוי שלי לתפוס גולד, כמו שאני אומר, נמוך. אפילו שיש פה מלא. וכל הזמן. פי 20, אם אני זוכר נכון. וואי, העניין עם הדאבל ירייה, עושה לי ממש נוח. כמובן שאני יכול לראות עדיין אחד. כן, אבל זה יהיה בזבוז. אני לא ראיתי את זה. טוב, אם טנק רץ אליי ולא מנסה להרוג אותי, יש סיבה אחת, או שיש שם גולד או שיש שם אוברדרייב. והוסיפו צבעים ליריות. מה שבאמר אין, כי אמר הוא אין לו צבע, זה סתם יריות. וגולד, בדיוק חשבתי, מתי יהיה כבר גולד? מה עם הדאבלים כפול 20, סליחה. אז הגולד די רחוק, הסיכוי שלנו לתפוס אותו גבוה פי 20, בגלל קצב ירידת הגולדים. כמובן שאני גם יכול להוריד גולד. אבל אני הולך לעשות את זה, ובבקשה תהרגו אותו, הרגו אותי. אני צריך לבוא עם אוברדרייב מוכן. כן, אוברדרייב מוכן יכול לעזור לי מאוד. אז בואו נעשה אוברדרייב מוכן. אוקיי, יש לי אוברדרייב מוכן. מדהים, בואו רק נמצא איפה, אוקיי, הסיכוי שלי לתפוס אותו. ממש נמוך. טוב, אוקיי. פשוט נמשיך להרוג אותם. מה אכפת לי להרוג ולעלות את רמה? אני אוהב את הדאבל, באמת. דאבל יריה עושה מלא. נייס. עוד גולד. וואו, אני חייב לתפוס אחד, חייב. אני לא אופתע אם אני לא אתפוס עד סוף הסרטון. באמת שאני לא אופתע. כזה אני. וואו. וואו, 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 הוא בסוף לא תפס. יופי. יופי. היי.
קשה. אתם יכולים לראות לפי הכוכבים שאני לא משחק כמעט בטנקי בכלל, כי זה אחרי כל קרב שאני משחק זה 2 או 3, ולפי החישוב המתמטי שאתם יכולים לעשות אני משחק ממש קצת. אז כן, אתם צודקים, אני משחק ממש קצת. וזהו. אפשר לבדוק, כן, רוב האמרים עכשיו הם מהמודול הזה, גם אני חולה עליו, הוא עדיף מכל המודולים שהיו לי עד עכשיו. שתי המודולים היחידים שהיו לי עד עכשיו. רק שהיריעה היא קצת פתוחה ומפוזרת. יפה, גולד. תנו לי, עכשיו תאכלו לי בהצלחה. בתגובות. זה יעזור לי. אם עכשיו ברגע זה תכתבו בהצלחה, אני תופס את אחד מהם. אם לא, אז אני לא אצליח לתפוס. קונטיינר. דמת! למה לא כתבתם? למה? טוב, שכחתי שיש לי עוד אוברדרייב, אז ניסיתי ללחוץ על אחד. כמו איזה גאון. אוף, קונטיינר שלם, קונטיינר זה... קונטיינר זה קונטיינר, כאילו. אפשר לקבל בו שטויות ואפשר לקבל בו דברים. כן, אוקיי. כי זה קונטיינר והקרב נגמר. אנחנו נעשה עוד אחד. בא לנו עדיין לקבל גולד. יפה, מקום ראשון. אנחנו קיבל 6, יש לו הכפלה. אז יאללה, עוד אחד. טוב, בואו נקרא קצת טנקים. ככה לתחילת הקרב. יש פה אחלה אש, אני כבר רואה קרב שלישי. או שזה יש אחר. את תקופות אני חוטף מהצד שלו. לא, הנה, אתה לא יודע להשתמש בזה. טוב. וואו, וואו, זה חזק. וניקח גם את האוברדרייב שיהיה לאחרי זה. כשאם במקרה ירד גולד. אז אנחנו נשתמש באוברדרייב. גולדים, שכחתם לרדת? לפי מה שזה נראה כן. בא לפה. יפה. חבל שאני לא יכול לראות למה. למעלה לראות זה יכול להיות ממש נחמד ונוח. איי איי, תשאלתי. טוב, זה... זה טוען יותר מדי זמן, יחסית. אני מתכוון ליריעה בן יריעה. הוא לא הוריד לי חיים? או שאני באפס. פחות. אין גולדים, אה? לא, אין. תודה. אך... איפה הוא? הנה הוא... שתי גולים, יפה. עוד אחד. אני אוהב את זה. איך אני מת כל כך מהר? איך? וואי, וואי.
הסיכוי שלי לתפוס גולד, וואי, מה? באמת שפסי. אני צריך להחליף דרון, זה הדרון הזה לא עוזר לי. כנראה עושה לי רק בעיות. איך אני לא מקום ראשון? טוב, שנייה אני משיג את זה. עוד גולד. ואני חייב גנם. איפה הגולד? וואי, רחוק, רחוק מאוד. מה? לא, נו, פיסלתי עכשיו עם המהירות. ועם הקיר. וואי, הוא חזק, מה זה? יש נגדה מ-43? וואי וואי. טוב, אבל זה לא אומר שאחרים לא מורידים לו חיים. וואי, איזה טיעון יפה. אוה. אתה טנק ממש בעייתי. כל הריילגנים במפה הזאת. ויש לי ריילגן M4, זה אומר שאני יכול לשחק איתו חופשי וליהנות. הייתי חייב להשתמש כי זה פשוט היה בזבוז של אוברדרייב. וואי וואי, דאבל עשה עלינו. לא, לא עשה, רק אחד, מישהו אחר עשה דאבל. מישהו הרג אותי, זה לא אותו בן אדם, לא אותו טנק, ואני עכשיו לא מקום ראשון, אני חייב להשיג את זה. רבותיי ורבותיי, איך הוא הזה? גבירותיי ורבותיי. אוקיי, עכשיו נזכרתי. זה היה נשמע מוזר רצח. וואי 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 וואי. איפה כל הגולדים? איפה הריין גולד בוקס? אמרתי שאני לא אתפוס היום, אמרתי. לא שזה באמת אכפת, כן? יש עוד דרכים להשיג גולד בוקסים בחיים, בחיים האלה. לא רק הדרכים הפרימיטיביים של הקרבות. לא, לא לקנות, אני לא קונה. לא בזבזתי אגורה על המשחק. גם לא פחות. אין כסף מבוזבז על המשחק הזה. וואי וואי וואי, ציפיתי לזה שהוא יפשל. כמה? יופי. כמעט ראשון, בסדר, גם אפשר להחשיב את זה לראשון. לא, זה כמעט ראשון. או, גולד. גולדן בוקסן? או, לא, הנה הוא. אני ממש לא רוצה להתקע בו. איך? ריילגן הרג אותי, כמובן. כמובן. טיל, אני הורג אותם. אני חייב את המקום הראשון עכשיו מהר. אוי, טוב, עדיין קיבלתי 3. טוב, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם, תנו לייק, תרשמו לערוץ ותגיבו, קוראים לי רורי, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. איזה שילוב מוזר.